אם את אימא, חשוב שתזכרי את זה. כל פעם שאני אומרת לא לבת שלי, היא מתחילה לפקוד ולהתעצבן ולהשתטח על הרצפה. גם לילדים שלך זה קורה כשאת אומרת להם לא, אי אפשר, אסור, ישר מתנגדים ומתעצבנים ובוכים, כאילו שאסור להגיד להם לא. אז מה עושים עם זה ולמה זה קורה? הרבה ילדים, כשהם שומעים אסור, אי אפשר, לא, ישר זה מייצר אצלהם התנגדות, והם לא מקשיבים למה שאנחנו אומרים להם. לכן מה שכדאי לעשות זה לשים לב לצורת הדיבור שלנו, במקום להגיד לא, אסור, אי אפשר, אנחנו הופכים את זה למה כן. לדוגמה, אם את יכולה לקנות לי מחשב, במקום להגיד לו, מה פתאום, אתה עדיין ילד, אני יכולה להגיד לו כן, כשתגיע לגיל 15. אם אפשר לצאת עם חברות שלי, במקום להגיד לה, מה פתאום, משתגע, תראי מה השעה, השעה כבר מאוחרת. מתוקה שלי, תוכלי לצאת מחר בשעה הרבה יותר מוקדמת. אם אפשר ממתק לארוחת ערב, אני מסכימה אחרי ארוחת ערב. בכל הדברים האלה עדיין אני מציבה גבולות, פשוט בלי להגיד לא, בלי לייצר התנגדויות אצל הילדים שלי. אם אהבת את זה, את מוזמנת לעקוב אחריי לעוד תכנים, כדי שגם לך יהיה הרבה יותר קל עם הילדים שלך.